אנחנו היום בודקים את כלי הרכב לקראת החורף. רגע, מה, זה מצלמים את זה? כן, זה מצולם. עוד, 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 לא לדרוס אותנו. הרגשה שלי מצוינת, לא נראה לי שצריכה להיות לי בעיה עם הרכב, נראה לי שהכל יהיה בסדר. וינקר ימינה, צד שני, רוורס, שפריצרים בבקשה ומגבים. לא עובד, אין מים. את לא חייבת מים מהתחנת דלק, את יכולה מים רגילים, עם טיפה סבון, עושה את העבודה בדיוק אותו דבר. יפה. בדיקה הבאה אנחנו בודקים את צמיגי הרכב. את רואה את הנורה הזאת? בואי תראי שנייה. את יודעת מה זה הסימן הזה פה? מה זה? זה סימן שלא בדקת הרבה זמן לחץ אוויר בצמיגים. אוקיי. יש לנו פה מערכות בטיחות ברכב? לא, אני לא רואה שאין מערכות בטיחות. מה זה אומר? שאין? מה צריך להיות? זו מערכת שמתריעה בפנייך, במידה והרכב סוטה שמאלה או ימינה, במידה ויש הולך רגל או ילד שחוצה אותך שאת לא רואה אותו ומצפצף. מערכת זולה, מסובסדת על ידי מדינת ישראל, ואת מקבלת הנחה בחברות הביטוח. עכשיו אנחנו נבדוק את הכיוון גלגלים. שחק בבקשה בהגה. עוד, עוד, עוד. זהו, מספיק. סך הכל מצבו של הרכב תקין. אל תשכחי למלות מים בשפריצרים. ולחץ אוויר, הוא אמר לי. חוסר אוויר בצמיג יכול למשוך את הרכב שמאל או ימינה ולגרום לתאונות בלי שמבינים למה בכלל. שיבשתם לי את כל התוכניות. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות עכשיו זה לשים לחץ אוויר בגלגלים. זה יותר חשוב מהכל. שיהיה לכם אחלה יום. ביי. ביי, נסיעה טובה.